ספיר, את רוצה להתחיל? כן, אין בעיה. באמת תודה לשיר, באמת היה ממש מעניין. טוב, אז כמו שישי אמר, אני וזאבי הכנו כל אחד בכלי שהוא בחר איזושהי דוגמה קטנה. הדוגמה שאני הכנתי של איזשהו סרטון אינטראקטיבי גם נשלחה לכם כטיזר לסדנה הזאת. אז אני עכשיו אשתף אותו שכל מי שלא ראה לפני יוכל לראות גם כן. זה בעצם איזשהו סרטון על, שמסביר בצורת ננו בעצם, כסרטון ממש ממש קצר, על מהי למידה פעילה, שבתוכו הכנסתי גם איזשהם כלים של, ממש מפעילים את האנשים, כאילו, הוא סרטון שממש ממחיש את עצמו תוך כדי שהוא רץ. אני אפתח אותו כאן, אשתף מסך. טוב, זה בעיקרון הקורס שפתוח ואחר כך נתנסה בו. זה הסרטון שהכנתי. אז בעצם הבאתי את הסרטון הזה שנפתח עם איזושהי שאלה מקדימה. אז זו השאלה שקופצת בעצם, מהי למידה פעילה? שיטת הוראה כוללת למידת חקר, למידה חווייתית, למידה בקהילת חשיבה, למידה מבוססת פרויקטים, למידה שיתופית, שיטת הוראה בה לומד מעורב בתהליך הלמידה בפעילות, ההתנהגותית כלשהי, וכל התשובות נכונות. בעצם פה הלומדים עונים עוד לפני שהם בעצם נחשפו לתוכן, סוג של השערה או ניחוש הגיוני. ברגע שאני עונה, הוא נותן לי אינדיקציה אם התשובה שלי נכונה או לא, ומאפשר לי להמשיך בסרטון. דרך אגב, גם בתרגום פה אני הוספתי... Active learning refers to a broad range of learner-centered teaching strategies to engage learners as active participants in their learning. This innovative approach is based on evidence from learning science. It explores how we can get more effective learning experiences by giving the learner opportunities to apply, analyze, and synthesize prior knowledge in order to create personal meaning. This can in turn lead to increased knowledge retention, a deeper learning experience, and improved learner outcomes. The educator's role in active learning is key as they make the shift from disseminator of information to facilitator of learning. This facilitation of learning can occur through questioning, discussion, and other structured active learning experiences that enable learners to listen, think, reflect, write, problem solve, and create, while getting clarification and guidance from the educator where needed. Examples of active learning experience include discussion, debate, group work, case studies, simulations, student presentations, team problem or project-based learning, and patient encounters, to name just a few. זה בעצם הסוף של הסרטון, שבתוכו הכנסתי עוד שאלות לוודא את ההבנה, יש פה כל מיני סוגים של שאלות, אז נגיד גרירה של מילים, תפקיד המחנך לעשות מעבר ממפיץ הידע למנחה הידע, זה נאמר בסרטון עצמו, אפשר לבדוק באמת רואים שהתשובה נכונה, שאלת נכון לא נכון, אז למידה פעילה מתייחסת למגוון רחב של אסטרטגיות למידה, ממוקדות לומד, כדי לעודד את הלומדים כמשתתפים פעילים בלמידה שלהם. אז נכון. וגם שאלה האחרונה, אפשרות בעצם לבחור מה המשפטים הנכונים בנוגע ללמידה פעילה. אז עוזרת לשפר תוצאות לימודיות, מסיימת לשיפור ידע מוגבר, מאפשרת חוויית למידה, חייבת לכלול כלים אינטראקטיביים, אז היא לא חייבת לכלול כלים אינטראקטיביים. מאפשרת למידה עמוקה יותר, רשום גם לא אפקטיבית לטווח ארוך, אז זה גם כן לא נכון. אני מסמנת מה שאני חושבת וממשיך. הגשה שהעליתי אותו כאן,
פה בעצם הלומדים שלכם יוכלו להגיש את התשובות שלהם, וככה גם תוכלו לצפות בהם בהמשך בדוחות של הציונים בקורס. הם ממש יכולים לקבל על זה ציון, ואפשר גם לראות מי עשה, מתי, כמה זמן. זה היה ממש נתון למעקב. אז אני הגשתי את התשובות שאני עשיתי כרגע. זה בעיקרון הדוגמה שלי על H5P. מי שירצה להרחיב בזה אחר כך, נרחיב את הנושא על איך לעבוד איתו בסדנה עצמה, בחדר. תודה רבה, ספיר. ואני חושב שבעצם הדגמת פה כמה מהדברים שדיברנו עליהם קודם, זאת אומרת, קודם כל מה ששיר דיברה על עוצרות, ועל זה ש... אנחנו לא חייבים לייצר את כל התוכן בעצמנו, אלא בעצם יכולים לקחת תוכן קיים, במקרה זה לקחת סרטון של אוניברסיטה אחרת מיוטיוב, אבל הוספת עליו גם את השכבה של התרגום וגם את השכבה של האינטראקציה. גם הייתה פה תשובה לשאלה שעלתה לגבי מי שרוצה להרחיב, זאת אומרת בסרטון הזה שהוא בעצם דקה וחצי, אבל מוזכרים כמה מושגים, ואת הוספת קישורים למי שרוצה להעמיק ולהרחיב באותם נושאים. שאלה שבטח הרבה אנשים תוהים לעצמם, כמו עשינו ננו יחידה של, בנית ננו יחידה של דקה וחצי, כמה זמן עבודה זה דרש ממך? את במיוט. זה לא דרש ממני הרבה זמן, כאילו, ברגע שמתתי את הסרטון והחלטתי מה שאני רוצה, העבודה עצמה עם הרכיב היא יחסית זריזה, היא לא דורשת הרבה. חצי שעה והסרטון כבר היה מוכן. עם ההערות שלך והדברים שאחר הוספנו בנוסף, אז תוסיפו את העוד 10 דקות של עבודה עם הפידבקים שקיבלנו מהשטח על הסרטון. אבל זה לא דורש הרבה זמן, ברגע שהכל מסודר ואנחנו יודעים לאיפה אנחנו רוצים להגיע ומה אנחנו רוצים לשאול ואיפה רוצים להעמיק, אז כבר הטכני הוא מאוד מאוד פשוט. עדיין, חצי שעה זה לא זניח, זאת אומרת, אם הייתי רוצה לבנות קורס של נקודת זכות שלמה ביחידות ננו, אז זה היה לוקח לי בערך שנה וחצי, וזה גם לא נכון מבחינת פדגוגית, זאת אומרת, זה זמן שהוא לא בלתי אפשרי, זה לא מטורף, אבל בהחלט יש פה איזושהי השקעה, ואני שמעת גם, ההפקה עצמה אולי חצי שעה, אבל גם היה צריך קודם להבין מה התוכן שאת רוצה להעביר, למצוא את הסרטון המתאים, לתכנן את השאלות וכן הלאה, זאת אומרת, השלב של העיצוב גם לוקח זמן. תודה רבה. זאבי, נעבור אליך. היי, שלום לכולם. תודה רבה לספיר ולשיר ולישי, שהוא המערך שלנו והיוזם של כל האירוע הזה. לא יודע אם ישי סיפר לכם, אבל עוד כמה דקות תצטרכו לקבל החלטה מאוד גורלית בחיים שלכם. האם אתם לומדים את הכלי של ספיר או את הכלי שלי? אז אנחנו לא מתחרים, הכל טוב, אבל יש לי ממש דקה לשווק לכם את הכלי שלי, שתבחרו בי, תרצו להיות איתי. אז ככה, ממש ממש בדקה, שיר הרחיבה הרבה על הננו למידה, וזה יכול להישמע כמו משהו שהוא קצת קשה לביצוע. לעולמות של גוגל וטיק טוק, וזה נשמע משהו שהוא אולי קצת רחוק מאיתנו כמרצים, כאנשים פשוטים שרק רוצים להעביר את החומר ולחזור הביתה בשלום, מה שנקרא. אבל אז זהו, שזה לא כזה רחוק מאיתנו, יש לכל אחד ואחת בתוך המודל שלהם כלי שהוא פשוט, הוא מאוד נגיש, הוא מאוד נעים לעבוד איתו, אחרי שלומדים אותו, אחרי שמכירים אותו. ספיר דיברה על חצי שעה של עבודה, אז אני לא יכול להבטיח לכם חצי שעה של עבודה, אני יכול להבטיח לכם קצת דם, יזע ודמעות, אבל אחרי שקצת מזיעים, אז באמת קונים כלי שאפשר לרוץ איתו, ממש להרכיב קורסים שלמים שמורכבים מיחידות חומר קצרות, שמיישמים את עקרונות הננו, וזה באמת כלי נפלא. אז אני רק אשתף אתכם ממש בקצרה במצגת של 4 שקפים, זהו, אני מבטיח לכם, אנחנו כבר אחרי שעה וחצי של...
אתם רואים את המצגת? כן. אוקיי, מעולה. אז מה זה בעצם שיעור מסתעף בשאלות, שזה הכלי שמי שרוצה יצטרף אליי לחלק המעשי ונעבור עליו? זה בעצם שיעור שמובנה, הוא בעצם מורכב מיחידות חומר קצרות, וביניהן יחידות הערכה שמקשרות ביניהן. ובעברית, כדי לסיים את החומר, את הקורס או את השיעור, הלומד צריך לענות על השאלות, ואז לעבור לשלב הבא. אפשר להוסיף מלא דברים, אפשר להוסיף הרחבות, יחידות עיון, יחידות דיון בדרך, כל מה שאתם רוצים, אפשר לשלב אותם בתוך התהליך הלמידה, מה שאתם מרגישים שיכול להוסיף או להועיל ללומדים. בונים את היחידות האלה מראש, מרכיבים אותם בתוך המודל, ואז השיעור או הקורס רץ די לבד. רשמתי כמה יתרונות לשיעור מסתעף, לכלי הזה, ואני כבר מכין אתכם, הם יתרונות אגואיסטיים לחלוטין. זאת אומרת, אני כרגע לא מסתכל על הלומדים, עם כל סליחה שאני אומר את זה, אני מסתכל עלינו כאנשי למידה שרוצים ללמד. אלה, יש פה המון יתרונות פדגוגיים, כמו ששיר הזכירה בהרצאה, ואני מסתכל עלינו, אנחנו כיוצרי תוכן, אנחנו רוצים שיהיה לנו דברים קלים, ולעשות לנו חיים יותר קלים בעבודה. אז קודם כל זה נותן למבנה פדגוגי מסודר ומובנה. זאת אומרת, אנחנו חושבים בצורה של יחידות תוכן קצרות, זה עוזר לנו כמלמדים ברמה הפדגוגית להסביר נכון את החומר. יתרון שני, שזה השקעה די קטנה, נכון, זה לא חצי שעה, אבל זה לוקח זמן, אבל יש פה חיי מדף ארוכים. זאת אומרת, אתה יכול ליצור קורס או שיעור שיחזיק מעמד שנים והוא רץ לבד, אתה לא צריך לעדכן אותו, לא צריך לתקן אותו. הדבר השלישי, אולי הכי חשוב, שזה נותן המון גמישות. זאת אומרת, גם שיר הזכיר את זה במה שהיא אמרה, אתה פתאום מגלה יחידת תוכן שכבר לא רלוונטית, או אתה רוצה להוסיף משהו קטן, אתה פשוט מכניס את עצמך לתוך המארג הגדול, ותוקע עוד איזה יחידת תוכן, אתה יכול לשלוף החוצה משהו. יש גם אנליטיקות, זאת אומרת, המודל מראה לנו איפה הלומדים, נגיד, הסתבכו, או לא ענו נכון. אתה רואה שמשהו שם לא ברור, משהו שם לא עובד. אתה שולף אותו החוצה, מתקן אותו, מחזיר, זה נותן לנו כמלמדים המון שליטה וגמישות על החומר הנלמד, וגם בקרה והערכה על כל הפרטים של הקורס. אם אתה, נגיד, מלמד שיעור או קורס לכל הסמסטר, אתה יכול לקבל בסוף הערכה כללית לפי הציונים, לפי השביעות רצון של הסטודנטים, איך היה הקורס. ואתה יכול לקבל, במקרה הזה, אתה יכול לקבל על כל יחידת תוכן, אתה יכול לקבל משוב קטן. אתה רואה לפי הציונים, אתה רואה לפי העיינות, אתה רואה, תלמידים יכולים להוסיף איזה הערה, אתה יכול לקבל הרבה יותר בקרה והערכה, לא רק על הקורס בכלליות שלו, אלא גם על כל פרט ופרט בדרך. והחלק גם אולי דבר, גם אולי הכי חשוב, זה אוטומציה, מה שנקרא שגר ושלח, אתה בונה את הקורס משקיע, ואז אתה משחרר אותו, שם אותו במודל, ואתה יכול להשתמש בו לכל שנה, כל סמסטר, אפשר גם להעביר אותו לחברים שהשתמשו בחלק ממנו, וזה גם דבר שמאוד עוזר לנו. אז איך זה נראה? המבנה הכי פשוט, זה פשוט יחידת לימוד, הדף במודל מעביר אותנו לשאלה, תלמיד שעונה נכון מתקדם הלאה בתהליך הלמידה, תלמיד שעונה לא נכון הוא חוזר אחורה, זה המקרה עד שהוא עונה נכון, והוא כמובן לא מקבל את הניקוד אחרי שהוא עונה פעם שנייה נכון, כי זה לא חוכמה. וככה אפשר לבנות יחידות תוכן בצורה הכי פשוטה, יחידה, שאלה, יחידה, שאלה, וחוזר חלילה. זה המבנה הפשוט שאנחנו ניישם אותו עוד כמה דקות, מי שיצטרף לחלק המעשי. אבל אפשר גם לעשות מפה של קרב, ככה זה נראה לפחות, וממש להתפרס, לדוגמה, לעשות יחידת חומר, לאחר מכן שאלה, בעצם נתנו הערכה של הלומד על עצמו אם הוא הבין או לא הבין, אם הוא הבין בנה נכון, שולח אותו לדף הרחבה, אתה יכול לתת לו קישור למאמר באותו נושא, אתה יכול משם לשלוח את הלומד לפורום, לדיון, שתמידים יכולים להוסיף דברים, ואז משם לשלוח אותו ליחידת למידה הבאה. במידה והתלמיד חלילה לא עונה נכון, אז אפשר לשלוח אותו להסבר מפורט יותר, כנראה שההסבר הראשון לא עבד לו, לא הצליח לו, אז אנחנו נשדרג את ההסבר בצורה יותר מפורטת יותר, אולי נשלח לו קישור לאיזשהו סרטון
שמסביר את הנושא, וגם אפשר, מי שרוצה, תלמיד שממש התקשה כמה פעמים, לא הבין את הנושא, נשלח אותו לפנייה למייל למרצה ויחס אישי לאותו סטודנט. זה רק כמה דוגמאות לאיך אפשר להתפרס ולהשתמש בכלי הזה ולגוון ולשנות ולהרכיב מפה שממש נותנת מענה גם למצטיינים, למתקדמים וגם למתקשים. בתוך הדף של הקורס שלנו פה, מתחת לכותרת של פעילות שיעור מסתעף, אז שמתי פה שני ממש נאנו למידה, שני נאנו קורסים. זאבי, אתה מתכוון לשתף את הקורס? כי אנחנו עדיין רואים את הפאורפוינט שלך. סליחה. אני אעשה נושר, כן. רואים עכשיו? כן, עכשיו. אוקיי, מעולה, סליחה. אז בדף של הקורס למיטל יש תחת הכותרת של פעילות שיעור מסתעף, ישנו שני קורסים שבניתי שאפשר, כל אחד יכול להסתכל וקצת לחוש את הדברים ולהתרשם. יש לי בעיה, אני חזרתי על זה כך הרבה פעמים בתור לומד ובתור עורך, שהוא כבר לא נותן לי להיכנס לקורסים האלה, אז אני לא יכול להראות לכם גם אם הייתי רוצה, אבל כל אחד יכול להיכנס ולראות. לקחתי בעצם את הסרטון שספיר הראתה לנו לפני כמה דקות. אתה רוצה שאני אשתף? לא, פשוט הזמן דוחק בנו. אתה יכול, אבל יש פה שניים, אז לקחתי גם את הדברים שספיר העבירה וגם את ההרצאה של שיר, ובניתי קורס ממש ממש קטן שמראה את המעט מהכלים שהשיעור מסתעף נתן לנו. בעצם יחידת תוכן, שאלה, הרחבה, חזרה לדף הסבר נוסף, וככה מתקדמים בשיעור או בקורס. אז זה ככה לעיונכם, ונשמח למי שמעוניין ללמוד יותר ולהכיר יותר את הכלי הזה שנמצא לכל אחד ממש במודל שלו, אז אני מחכה לכם בחלק המעשי. אז תודה לישי ולהתראות למי שמעוניין.